שלום לכל צופי ספורט פאנל. היום אנחנו נדבר על השחקנים שפרשו בארץ ובעולם. ערב טוב אלי ומירי, איתי נמצא סובן דרפיץ' אחרי הניצחון על הפועל חיפה. ערב טוב סלוב. ערב טוב. כן, ליאב, גיא לוזון פוטר לפני דקות אחדות. מהקבוצה מוסרים לנו שהגיעו מים עד נפש, היה חילופי דברים בין מועלך לגיא לוזון. נתחיל מזה שהפועל חיפה משחקת מצוין. משחקת שוטף, רואים שהיא לא נופלת מקבוצות גם כן גדולות בליגה שלנו. גיא לוזון אמר לשחקנים לפני העלייה למגרש שהם רוצים לצאת לדרך חדשה. בואו נשים כבר לצד את כל העניין שקרה עם מכבי תל אביב שהוא עבר לביתר. אפשר לדבר גם על המשחק הזה שהוא הגיע לטדי. כולם הריעו לו שם, כל טדי עמד על הרגליים ומחא לו כפיים בדקה השמינית. זה סוג של פרישה חלומית, אפשר לומר, לכל שחקן. ובמקום הראשון, באופן לא מפתיע, הסופרסטאר של ריאל מדריד, קריסטיאנו רונלדו, שהקדים את מסי ונאמר עם השחייה השנייה ברציפות שלו.